חייתי בתוך מצב של מלחמה, לא ראיתי את המציאות עד הסוף. יש תקופות שאני אשמח למחוק, יש תמונות שעוד רצות בי בראש, אבל אולי עכשיו הגיע הזמן לשים את הכל מאחור. איך לומדים להיות שוב עצמך אחרי תקופה כזאת הזויה, ואיך יודעים לאן הולכים גם אם הדרך לא ברורה. זה כמו מסע בלי מפה, אבל אני זוכרת כשהכל היה נראה מתפרק, חשבתי אין פה דרך חזרה, אבל אף פעם לא ויתרתי על עצמי. מתפרק, חשבתי אין פה דרך חזרה, אבל אף פעם לא ויתרתי. אני כמו עוף מוזר מנווטת מה מכאן, יש בי הרבה אמונה, מי יגיד לי לא, ומי יגיד לי בכלל מה להיות. הפנים שלי זה צלקות, הכל עזר לי להבין מה אני,